אנחנו נשארים בכביש 65, 70 יום, זהו פרק הזמן שהקציב הבוקר בגץ למדינה להסביר מדוע היא מסרבת להציב רמזור בצומת כפר תבור. הדיון הזה מתכנס רק יממה לאחר התאונה הקשה שהתרחשה בצומת. חנוך מועלם יוסף כתבנו ביקר היום בכפר תבור. תמונות שצילם קצין הביטחון של כפר תבור ממחישות יותר מכל את הדרמה שהתחוללה אתמול רגעים ספורים אחרי דריסת שני הילדים במעבר החצייה ביישוב. באחת התמונות רואים את אחד הילדים עדיין מתחת לרכב כשעוברת אורח מנסה לחלץ אותו. כנראה שרכב אחד לא נתן זכות לילדים כי הוא לא ראה אותם, והם חצו והם קיבלו מכה ממנו ועפו קדימה. זה מה שקרה. הבוקר התעוררו ביישוב עם תחושה קשה. אחרי שנים שבהן התלוננו והזהירו על המעבר חצייה מסוכן בכניסה הדרומית ליישוב זה קרה. שני הילדים עדיין מאושפזים ברמב"ם, כשאחד מהם במצב קשה עם פגיעות ראש. מה אמרנו על האסון הזה? הנה. נראה מה יעשו עכשיו. אני מקווה שעכשיו יעשו לנו כיכר וגשר והכל. היום, בצירוף מקרים אירוני, דן בגץ בעתירה שהגישה המועצה המקומית כפר תבור לפני מספר חודשים על החלטת המדינה שלא להציב רמזורים במקום, בתואנה שהקצת כסף עבור הרמזור לא בסדר העדיפויות. במילים אחרות, לא היו עדיין מספיק נפגעים בצומת, לכן אין כסף. התחושה איומה. שנים מדברים על כביש עוקף כפר תבור, ואני יודעת שהוא אושר בכל המוסדות הגבוהים, ולא עשו שום דבר. בגץ דחה היום את ההחלטה ב-70 יום בהם המדינה תשיב מדוע היא לא מתקצבת את רמזור הצומת. בכפר תבור מתפללים שעד אז לא יקרה אסון נוסף ומתכוננים לקראת החרפת המאבק. פשוט לעשות מעשים קצת אולי, אני לא רוצה להגיד אלימים כי אני לא איש אלים, אבל מעשים נחושים, מעשים נחושים. לסגור את הכביש, להעביר צמיגים, דברים שלא פוגעים פיזית באף אחד, אבל משבשים את החיים. וזה כביש מאוד משמעותי, אולי זה כנראה זאת הדרך במדינה הזאת.